מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפרק 31 של מדד יעילות. כמו שהבטחנו לכם, אנחנו סוגרים את ההכנה היום לעונה החדשה, הפרק האחרון בסדרה, עמדת הגארדים המפוצצת בשחקנים. יאללה, יש לנו הרבה עבודה היום לנתח, הולך להיות מעניין. בואו נתחיל. יאללה, תגידו לי שאתם רואים. רואים. יאללה, עמדת הגארדים, השחקן הכי יקר בפנטזי, מייק ג'יימס, 16, שנה שעברה כמעט 19 וחצי פנטזי לערב, מעל 31 דקות, יש משהו להרחיב עליו? ה-MVP כמובן. שאלה אם הוא כשיר, אם הוא כשיר לתחילת עונה, זה בנקר רציני לקפטן, אין לו כמעט מחליף בעמדה הזאת, שווה. אני אדבר עליו ועל ארקין ביחד. אני חושב שזו הפעם הראשונה נראה לי בשנים האחרונות שהם לא יהיו בין הטופ 2 בבחירות בפנטזי. נראה לי שהרוב ילכו על וזנקו ולסורט, וזה מדהים. שחקני על שלא יהיו בבחירות ה-1-2 כנראה השנה. טוב, אני אוסיף על ארקין. בגדול השתיהם, הם לא השתתפו עד עכשיו בהכנה כמעט. הם לא השתתפו, ג'יימס פצוע, על ארקין גם. יש עוד איזה שבוע, צריך לראות. בגדול, תמיד הם מומלצים. כרגע הם פשוט לא עברו הכנה, זה קצת קשה להעריך מה הם שווים, אבל שתיהם מניות בטוחות. המספרים לא משקרים. גם לארקין, גם ג'יימס. יאללה, השחקן הבא זה בולדווין, היה במכבי, עבר לפנר. המספרים מרשימים, השאלה מה היה הרול שלו בפנר, כאילו האם הוא יישאר שחקן דומיננטי של כמעט 27.5 דקות, או שהוא יקצצו אותו. אני כרגע הייתי נזהר איתו. אני מצטרף למילים שלך, אני לא חושב שיהיה לו תפקיד משמעותי כמו שהיה במכבי, שהוא היה השחקן המרכזי שם, גם מבחינת דקות לדעתי הוא ירד. כמות הזריקות שהוא לקח במכבי זה לא יהיה בפנרבחצ'ה. אני הייתי בינתיים אומר אירלי אפילו נו, חכות שהמחיר ירד לכיוון ה-11, 11 וחצי זה המחיר שלו הריאלי בפנרבחצ'ה. אני לכל אורך ההקלטות אמרתי את זה. פנר השנה זה כרגע לא לגעת, עד שנבין מה ההיררכיה שם, זה מחזק בעצם את מה ששניכם אומרים. שנה שעברה באמת הוא היה הכוכב של מכבי, במיוחד שגם לא היה להם עוד גארדים חוץ ממנו ומלורנזו. אני לא שם ברוטציה יותר מדי את בלאט ואת השאר. השנה הוא קוצץ משמעותית בדקות, אין מה לעשות, יש הרבה שחקנים שצריכים את הכדור שם. אפשר להמשיך הלאה. טוב, יאללה, אפשר לדבר על קמפצו. הגיע גיבוי לעמדה שלו, נדבר עליו בהמשך. סך הכל המספרים לא כאלה מרשימים, כאילו, כמעט 17 פנטזי, הוא עולה 15, היה לא יציב, היה לו משחקים טובים, משחקים פחות, הרבה תוצאות כאלה בינוניות של 14, כאילו הוא מצדיק את השוביץ שלו, אבל זה לא שחקן שמתפוצץ. אני לא הייתי בוחר בו, אבל הוא עדיין, הוא לא ירד בערך יותר מדי, אבל לא רואה פה התפוצצויות וקפטן פוטנציאלי. דווקא אני אחלוק עליך, לפחות קמפצו, כל תחילת עונה הוא נותן את המספרים המטורפים שלו, גם אם מסתכלים על הלו"ז של ריאל מדריד, אז לו"ז די נוח, קבוצות כמו ביירן, פרטיזן, בסקוניה, קבוצות עם הרבה פנטזי. את הדקות שלו הוא עדיין יקבל, סביבות ה-24, 25, צריך לזכור שגם יש להם רכז מחליף שהוא חדש ביורוליג, צריך לראות איך הוא ישתלב שם. לדעתי זה אחלה שחקן אפילו לקפטן, הוא משחק ברוב הימים ביום הראשון של המחזורים, ככה ששווה להסתכן איתו. אני בין לבין בדעה שלי על קמפצו. הוא שחקן מעצבן, אני לקחתי אותו שנה שעברה הרבה פעמים. אני חושב שהוא השחקן שיש הכי הרבה ניגוד בין היכולת שלו באמת לתת לבין מה שהוא נותן. הוא פשוט הראש שלו לא תמיד על הכתפיים. הוא יכול לרגעים לתת 18 נקודות פנטזי ברבע אחד, ושלושה רבעים אחרי זה לרדת ל10. הוא ממש לא יציב, באמת. אני מת עליו אותו שחקן, אבל הוא פשוט לא לפנטזי. זה רק עצבים הוא מביא לך בגוף. אני פחות הייתי נוגע בו. אוקיי, בוא נדבר על השלישייה של פאנה. סלוקאס ב-14.2,
הרכש לורנזו בראון ב-14, ויש את נאן שעדיין תומחר נמוך, 12.7. אני לא יודע, הייתי מתרחק מכולם שם. נאן אחלה סקורר, אבל גם לא הראה יעילות שנה שעברה, כאילו פנטזי של 11.7, הוא שיחק המון, למרות אחוזים נהדרים מכל הטווחים. סלוקאס, בסוף יהיה שחקן ספסל, לא יסכנו אותו יותר מדי. הוא ולורנזו לדעתי יהיו 20 דקות כל אחד. לא יודע, לדעתי הם יקרים לי מדי, למרות שאני בטוח שחלקם יתפוצצו. מצטרף למילים שלך, סך הכל נאן הוא השחקן הכי נפיץ פה מבין השלושה לדעתי. אמנם שנה קודמת היה לו תפקיד יותר משמעותי, אני גם רואה גם השנה שהוא יהיה שחקן משמעותי. נכון, תחילת שנה שעברה הוא היה שחקן שנה ראשונה ביורוליג, לקח לו זמן להתאקלם, סיים את העונה בצורה כמו MVP. 12.7 זה מחיר ריאלי עבורו, אני הייתי לוקח רק אותו. סלוקאס לוקחים רק בפיינל 4 או בסדרה של הרבע גמר. עמית לקח לי את המילים, באמת אני גם חשבתי על זה היום. אני חושב שנאן כן יבצע קפיצת מדרגה השנה, הוא פחות מתחלק בדקות כמו לורנזו וסלוקאס, ואין מה לעשות, הוא שנה שנייה, אני חושב שהוא ישתפר, גם ממש היה טוב בסוף השנה שעברה. סלוקאס ולורנזו זה רולטה, מי ייתן בערב נתון, לא הייתי נוגע בהם במחירים האלה. יאללה, בוא נדבר על צמד של מונקו. יש לנו את קורקמאז, שהוא פה מוגדר כגארד, כן, הוא סוג של 2-3, ויש את אוקובו במחיר 12.6. לדעתי אוקובו ירוויח מהעזיבה של לויד, יהיה שחקן 60 מהספסל, הוא יזרוק המון, יכול להיות ששווה לשקול אותו. בקורקמאז לא הייתי נוגע, הוא לא רוקי, הוא עדיין מכיר את המפעל, אבל עדיין זה 14-1, זה יקר לי. וזה עדיין הקבוצה של ג'יימס כאילו בסוף. הם גם הוסיפו את קלטיס, אבל קלטיס הוא במידיום יותר, וגם הוא לא אחד שהוא מוסר אסיסטים, הוא לא יפגע להם בזריקות. אז אני לא הייתי חושש יותר מדי מההגעה שלו. אני מצטרף למילים שלך, אוקובו השנה הוא יקבל יותר דקות, הוא יכנס את השחקן השישי יותר משמעותי בספסל. קורקמאז אני לא חושב שהוא ישתלב כל כך טוב ביורוליג, לפחות בסגנון של מונקו, 14.1 זה מאוד יקר לדעתי. אוקובו הוא יכול להתפוצץ, הוא הולך המון לקו, הוא סוחט המון עבירות. הבעיה שלו שהוא זורק המון שלושות, ורואים את זה באחוז שלו של 30%, זה אומר שהוא זורק בעיקר אבנים. אם הוא ישפר את האחוז הזה, ולדעתי הוא יכול להגיע בקלות לכיוון ה-14. השנה עם התפקיד שלו במונקו. לגבי קורקמאז הוא אחלה שחקן אגב, פשוט כמו שעמית אמר, הוא לא באמת כל כך מתאים לסגנון משחק של מונקו. לגבי אוקובו אני חושב שהוא הולך להיות יותר טוב השנה, קודם כל ירד ממנו העול של ניהול המשחק, ראינו לפרקים מאוד ארוכים שהוא היה זה שמרכז את המשחק ואין מה לעשות, הוא לא יודע לעשות את זה בלי לפגוע ביכולתיו, ואני חושב שקלטיס יסדר לו הרבה מבטים פנויים לסל, אגב מה שאמור שפר לו קצת את האחוזים משלוש, אני חושב שהוא יכול להיות ממש טוב במונקו השנה, כי יש לו את היכולות לתת את המספרים. יפה, טוב, אבנס פצוע, אין מה לדבר עליו כרגע. יש שתי גארדים חדשים במחירי פרימיום שהרבה בוחרים, זה קרליק ג'ונס בפרטיזן וטי.ג'יי שורטס בפריז. בגדול שתי שחקני מפתח של הקבוצות שלהם, אני רואה המון בחרו אותם, כאילו מאוד פופולריים. אני כרגע קצת נמנע, אבל המספרים שלהם מדברים בעד עצמם, כאילו נתנו באמת הרבה פנטזי בשנה הקודמת במסגרות אחרות. והם הסוג של כוכבים של הקבוצה, שזה מה שאנחנו אוהבים בדרך כלל. אבל אני הייתי, כאילו הם בפנקס, אבל לא למחזור הראשון. טוב, אז אני אחלק את זה לשתיים, אתה באמת צודק ששניהם שחקנים משמעותיים בקבוצות, לדעתי טי.ג'יי שורטס, פריז זה הוא לוקח שם את רוב הזריקות, אסיסטים, ריבאונדים, הוא שולט בכל המשחק. בניגוד לג'ון, שלדעתי יש שם עוד גארדים שכן מתחלקים שם בדקות, וגם אצל ג'ילקו, אתה לא יכול יותר מדי לחגוג שם לבד,
ואם לא הולך אז אתה מהר מאוד בספסל. במחיר של ג'ונס, כן, 13.4 לדעתי זה קצת יקר. בכל זאת שחקן שנה ראשונה ביורוליג, יש להם גם לוז לא פשוט בהתחלה. אם כבר לקחת מבין השתיים זה טי.ג'י שורטס, שפשוט הוא עושה הכל ואי אפשר לטעות שם. כאילו גם שחקן שמשחק 30 דקות פלוס, לא יכול לאבד פחות מ-13 פנטזי לדעתי, אז זה נראה לי בחירה מושכלת ושווה. לדעתי הוא יהיה סביבות ה-14-15 קל במחזורים הראשונים טי.ג'י שורטס. מצטרף לעמית, קודם כל שני השחקנים האלה באמת שחקנים ממש טובים. אני יצא לי לראות יותר את ג'ון, הוא שחקן על, הוא יוצר ממש מדהים לעצמו. הוא גם כולה בן 26, אז אני חושב שהוא יכול, נראה אותו עוד איזה שנה, שנתיים בקבוצה גדולה ביורוליג. אבל כמו שעמית אמר, פרטיזן עדיין לא ברור הרוטציה שם, באמת, זו קבוצה עם 14 שחקנים חדשים, כאילו, תשמע, אי אפשר לדעת איך הדברים יעבדו שם. יש שם כל כך הרבה שמות גם, אני לא יודע עדיין איך הרוטציה הולכת להסתדר, אז הייתי נזהר. ושורט, כן, הוא פריז, כמו שעמית אמר, הוא הכוכב שלהם, הוא לא משנה מה, הוא ישחק הרבה, והוא זורק הרבה, והכל עובר דרכו. הוא גם נותן לא מעט אסיסטים, מה שמאוד יודע לטפח יפה את הנתונים. אני במחיר הזה גם הולך איתו בתור התחלה, אבל שוב, הייתי שם את מבטחי בגארד יותר מוכר ביורוליג, בוא נגיד, שיש לו יותר ניסיון. אבל אחלה בחירה, שתיהם, הימור טוב. טוב, יש את פורניה באולימפיאקוס ב-14. לא הייתי מתקרב, אני לא אוהב את השחקן. לדעתי התקשה מאוד להצדיק את המחיר הזה, בטח גם בשיטה שלהם. כן, אני מסכים איתך, זה שחקן שבעיקר בנוי על הקליעה שלו, פחות חודר לדעתי, אז זה קצת יותר בעיה, אבל בסוף שאתה חושב על זה באולימפיאקוס, בסקנד גארד, אין להם יותר מדי שחקנים שמתמודדים איתו על העמדה, אז הוא כן יכול להיות רול משמעותי שם. אז כאילו, בסיטואציות מסוימות הוא כן יכול להיות, אני לא רואה שהוא מפציץ שם 30, אבל כן, 14-15, הוא יחזיר שם את ההשקעה. מחזק את עמית, הוא יהיה משמעותי, כי אין להם באמת גארדים, גם אחרי שקנן עזב שם, אבל לא יודע, הסגנון שלהם מאוד כבד של אולימפיאקוס. הוא פשוט יעמוד על הממוצע, לא יותר מזה. אפשר גם לדבר כבר על פנתר בהזדמנות הזאת, מברסה. הופך להיות די, כאילו, מהטופ 3 שחקנים בברצלונה, אחלה מעבר, אחלה החתמה לברסה. אני חושב שהוא ייתן את המספרים שלו שם. לא רואה אותו מתפוצץ, כאילו, אבל אין ספק שהוא יעמוד במספרים שלו. עדיין לא הייתי נוגע בו במחיר הזה, הייתי אולי מחכה שהוא יראה טיפה לאזור ה-12. מסכים לגבי פנתר. אפשר לדבר על נפייר, חתם בביירן, אמור להיות ה-go to guy. אני לא, אחרי שראיתי אותו בכוכב ובמילאנו, לא מאמין יותר בשחקן הזה. אחוזים נוראים ל3, לא הייתי נוגע בו ב-12-8. הוא יצטרך לעשות עונה מטורפת בשביל להצדיק את זה. טוב, אני רק אחזק את פנתר דווקא, אני חושב שזה החיזוק הנכון במקום הנכון, אני חושב שהוא שחק לא מעט דקות שם, וזה כן אחלה שחקן לקחת אותו, למרות שהוא על פניו קצת יקר, זה אחלה שחקן. לגבי נפייר אני מסכים, מילאנו זה לא הייתה סיטואציה נוחה עבורו, גם מאמן, גם פשוט לא הסתדר שם. אני כן חושב בבסיס שלו שהוא כן יכול לתת את הפנטזי בביירן, כי פשוט אין יותר מדי מתחרים. ב-12.8 כן הייתי מסתכן איתו, וזה כן שחקן נפיץ שכן יכול לתת, אז לא יודע, במחיר הזה הייתי לוקח אותו. אני מסכים עם עמית לגבי נפייר, אבל התאכזבנו ממנו יותר מדי בשנים האחרונות. בסוף חובת ההוכחה עליו. אני לא רואה מישהו שמוכן לגעת בו אחרי כל המפלות שהוא נתן פעם אחר פעם, בהרבה סיטואציות נוחות, שהוא היה רול פלייר, או שחקנים נפצעו והוא יכל לתת הרבה, והיינו רואים אותו משחק 30 דקות ונותן לך 7 פנטזי. אז לא יודע, פוטנציאל יש, אבל חובת ההוכחה עליו עד שמישהו יהיה מוכן להרים אותו. טוב, יאללה, אפשר לדבר על רוקים. פרטיזן מביאה את וושינגטון, נתן מספרים מטורפים בג'י ליג, וגם עוד שחקן, אריסון, שקיל אריסון באסבל, בווילרבן, גם מספרים יפים בג'י ליג.
כמו שאני אומר על שחקני ג'י ליג, אני לא נוגע בהם בשלב הראשוני. תן להם להתאקלם, לראות מה הם שווים, בטח במחירים האלה. כבר נכווינו. מסכים, במחיר הזה יש אופציות יותר טובות, יותר מוכרות. לא הייתי מסתכל בשלב הזה בעונה לגבי השחקנים האלו. אפשר להמשיך. טוב, יאללה, אחד השמות החמים, מרשים מאוד בהכנה, קודי מקנטייר, הגיע מבסקוניה. האחוזים מזעזעים גם לשלוש, גם מהקו, אבל שחקן באמת שיכול לעשות הכל מהכל. ריבאונדר מעולה, קלעי פחות, הוא פשוט מייצר נקודות באגרסיביות, מוסר מחונן. 12.5 זה נראה לי אחלה הימור, אחלה מחיר, למרות העומס שם בקו האחורי בכוכב. לדעתי הוא ייקח את רוב הדקות בעמדה אחת, ושאר השחקנים שזה קנן, תאודוסיץ' כן ישחק אחד בדקות מסוימות לאורך 2 לצידו, ונדוביץ' בעמדה 2, ככה, אז את ה-25 דקות אני כן חושב שהוא ישחק. סך הכל הוא עושה הכל במשחק, גם חודר, גם ריבאונדים, גם אסיסטים, במחיר הזה לדעתי זה מס, כי יאניס הולך עם השחקנים, יש לו איזה 7-8 שחקנים שהוא רץ איתם, והוא טוחן אותם כל המשחק. אז הוא יהיה אחד המשחקנים האלו, ולדעתי זה בחירה מס לדעתי. אני אגיד שתי דברים על מקנטייר. אחד, אני פחות מתחבר אליו. הוא נכון, אמנם הוא עושה הכל מהכל, אבל מאוד מאוד קשה עם גארדים שאין להם את הכלייה, כי אין לו את הכלייה, וזה הרבה פעמים בעוכריו. שתיים, השאלה איך זה יעבוד בכוכב, כי בבסקוניה זו קבוצה שרצה, אמנם הוא מקבלת הרבה נקודות, אבל גם קולעת הרבה נקודות, והיה לו שחקנים שקל לייצר עבורם אסיסטים, סטייל מונקה, שהוא כל הזמן חודר באגרסיביות, ולא יודע, בכוכב בינתיים יש הרבה נסיכות יפות שאוהבות לזרוק משלוש, לפחות בגארדים, אז הייתי רוצה לראות איזה כמה משחקים איך זה עובד שם, עם כל הרוטציות, עם כל הקו האחורי שבנו שם. אבל מחיר מאוד זול, אין ספק, מפתה מאוד. אני רק אכניס עוד איזה מילה אחת, יש להם לוז די נוח לפחות בשלושה משחקים הראשונים, שזה משחק חוץ בפריז, משחק בית מול בסקוניה ומשחק חוץ מול פנרבחצ'ה, אומנם משחק קשה, אבל תוצאה גבוהה אמורה להיות. יאללה, יש את עכשיו עוד שתי שחקנים חדשים, כאילו טיירון וואלאס שיחק ביורו-קאפ, מספרים נחמדים, מגיע לז'לגיריס, 12.5 בשבילי יקר, ופורסט שיחק ב-NBA קצת, מגיע לבסקוניה ב-12.4. קצת קשה לי, זה מחירים יקרים מדי, לא יודע, אני לא אוהב להאמר במחזורים הראשונים, ברמות מחיר האלה. את פורסט יצא לי קצת לראות במשחקי ההכנה של בסקוניה, הוא מתחלק בעמדה מול קמר בולדווין, אחד נכנס ראש בראש, לא התרשמתי יותר מדי מהשחקן, קליעה בינונית, חודר, לא מי יודע מה, במחיר הזה נראה לי די יקר. לגבי טיירון וואלאס, אם אני מסתכל שנים אחורה, תמיד הרכז האמריקאי של ז'לגיריס נתן תוצאות גבוהות. אני מסתכל על אבנס, גם זוכר את השחקן לפניו, זה שחקן מרכזי בקבוצה הזאת, הרכז הזר. אז כן, יש סיכוי טוב שהוא יהיה פה הפתעה ויפרוץ פה, אז לא הייתי מסמן הייתי מסתכל אירלי, לשים עין עליו, כי הוא יכול לתת פה, זה השחקן האקס פקטור. אני רק אגיד שסימנו את האקס פקטור, פשוט הוא לא זה, פרנסיסקו כאילו, שהוא יותר זול, שהוא גם עם ניסיון. מסכים. טוב, אני פחות מכיר אותם, אבל אני הולך עם החוות דעת של עמית, אני סומך על העבודה שהוא עשה, צריכים לראות מה הם ייתנו. רוקי ביורוליג. טוב, יאללה, עמי, דבר על האהוב לבך, מרקוס האווארד, תן את הכתב הגנה שלו. טוב, מרקוס האווארד מתומחר פה לפי 12.3, לדעתי הממוצע שלו היה שנה קודמת 11, היו הרבה מינוסים, היו הרבה משחקים פרווה של ממוצע, נכון, זה היה מלך הסלים שנה קודמת של היורוליג, פשוט הוא זורק המון, מחטיא המון, זה לא שחקן לפנטזי, במיוחד לא במחיר הזה, אני הייתי מחכה איתו קצת שירד, נכון, יש לו עדיין תפקיד מרכזי בבסקוניה, אבל עם מלך סלים באחוזים של 30% בשדה, אתם לא הולכים איתו למקולת, כרגע זה 40% אני רואה.
אבל זה שחקן בשביל החוויה, אם הוא לא משחק ביום הראשון אז גם אין בכלל טעם לקחת אותו. שנה קודמת רצתי איתו נראה לי 90% מהמחזורים, רק בשביל הריגוש, אז אם אתם מחפשים ריגוש זה השחקן. וואו, קודם כל, אם אני חש פה באוויר רוחות של שינוי, זה באמת קצת בלעתי את המילים, כי אם עמית מדבר ככה על מרקו סאווארד, זה אני קצת בהלם. אבל כן, תשמעו, הריגוש נחמד, אבל בסוף השחקן הזה, עם כל היכולת קליעה שלו, לא יודע, הוא זורק באחוזים כל כך רעים, שזה לא שווה את ההשקעה. אבל אם עמית אמר לברוח ממנו, אז יש סיכוי מאוד השנה שיש פה עונת MVP למרקו סאווארד, חבר'ה, שימו עין. אין סיכוי. גם אין סיכוי. טוב, יאללה, יש את דקולו, הישן והטוב, שוב פעם, שחקן שתמיד הוא נותן מעל הערך שלו, לא מתפוצץ, צריך לחכות אולי לפציעות כדי להמר עליו, וילדוזה, נתן שנה שעברה 4.5 פנטזי בפאנה, עבר ליריבה, קבל תמחור של 12, לא יודע מה זה הזיה הזאת, באמת. ועוד שתי שחקנים, ניקלטינה, או איך שלא קוראים לו, חוזר מה-NBA, צרפתי, חוזר לפרטיזן, גם יש שם עומס בקו האחורי, לא הייתי מתקרב במחיר הזה. וג'ון טאקר מגיע לווירטוס, על הנייר מספרים יפים ביורוקאפ. צריך לבחון אותו, שוב פעם, למחזור הראשון זה לא, אבל להמשך צריך להסתכל, לעקוב אחריו. יש לכם משהו להגיד על הרביעייה הזאת? לא, אני רק אוסיף לגבי טאקר שהוא עולה בחמישייה השנייה, וככה יש לו יותר מקום לתת ביטוי, כי בחמישייה הראשונה שנגליה וקלייבורן משחקים, אז ככה הוא עולה בחמישייה השנייה, וככה אני כן רואה למה נתנו לו פה את ה-12, שחקן עם פוטנציאל טוב, עדיין הייתי רוצה לראות איך הוא משתלב שם ביורוליג. אני רק מקווה שדקולו ישמור קצת על כשירות, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, אני בשנים הקודמות הייתי לוקח אותו לא מעט, הוא גם נתן לי לא מעט, פשוט שחקן לא, זהו, כבר בן 37-8, הוא נפצע המון, הלוואי והוא ייתן, כי לא נשאר יותר מדי מווילברן, עכשיו גם שפעל עזב, אבל כל השאר, לא יודע, צריך לראות מה הם ייתנו, וילדוז הזה, תברחו ממנו, לא יודע כבר מה השחקן הזה יכול לתת, וניקלטינה זה מבחן, בוא נראה מה הוא ייתן, אבל כנראה הוא יהיה עוד שחקן בקבוצה. יאללה, בוא נעבור למחירי מדיום. טוב, נדוביץ', גם עוד שמוכר לחובבים, נתן שנה שעברה כמעט 13 פנטזי, 11.7, אחלה מחיר, בעיקר קליעה, מוביל את החמישייה השנייה, שחקן בשבילי לסיטואציות מסוימות, לא בחירה בסיטואציה הזאת. לדעתי אם אתם מתלבטים לגבי קלעי, אז עדיף שתיקחו כבר נדוביץ' 11.7, יש את קנן, שהוא גם מהכוכב האדום במחיר של 7, הפרש של 4.7, תחסכו, זה אותו שחקן, שבפוטנציאל גם כן אני יכול לתת יותר. אני איתכם, אין מה להרחיב על הכוכב בקו האחורי, עמוסים, עמוסים מאוד. טוב, יאללה, יש את דריוס תומפסון, נשאר באנדולו, עונה מאוד מאכזבת, כאילו המספרים עוד בסדר, לדעתי יש מצב לקאמבק, באמת, אם יאמינו בו, יש מצב שיש פה משהו, ברור שכרגע זה לא, אבל אני שם עין על הבחור הזה. אני דווקא חושב שבהנחה של ארקין לא פותח את העונה לפחות ב2-3 מחזורים הראשונים, זה בחירה נבונה לקחת אותו במחיר הזה, רק אז פותח, בבסיס שלו הוא שחקן טוב, פשוט זה עניין של ביטחון, יש להם גם סך הכל לוז משחקים די נוח בשלושה משחקים הראשונים, אם מסתכל, זה וירטוס בחוץ, הנדולו מול פנרבכצ'ה קצת משחק קשה, אבל עם סקור גבוה, ומול מכבי, אז סך הכל אין, לא יריבות יותר מדי חזקות בהגנה, אני דווקא חושב שהוא כן יכול להפציץ, לפחות במשחקים הראשונים. אני בכללי לא חושב שהוא ביג נו. קודם כל, שנה שעברה נדולו, לא יודע, זה לא שנה שהיה אפשר למדוד, כי כל הקבוצה לא הייתה טובה, באמת. אי אפשר להגיד תומפסון היה טוב, כי כל הקבוצה לא הייתה טובה, ואני, באמת, תומפסון מבחינתי זה כמו מקנטייר, שחקנים מאוד דומים, לפחות בעיניי, אני ממש לא הייתי שם אותו נו, חושב שהוא יכול להיות דווקא לתת עונה ממש טובה אם הוא יקבל את הדקות שלו, והוא יקבל, כי אין להם הרבה גארדים ברמה גבוהה. אני אפילו הייתי שם אותו בכיף ארלי.
טוב, קיבלתי. טוב, פריס לי. לדעתי שוב פעם, צריך לתפוס את הגל שלו, יש לו את התקופה הזאת שהוא בכושר טוב. כאילו מונקו הפעילה את הסעיף שחרור שלו, אבל הוא לא רצה לעזוב, לחזור לקבוצה, הוא נשאר בליון, לדעתי מרכזי שם כרגיל. סיטואציה, מחיר טוב, צריך לראות את הכושר שלו. מסכים איתך, במחיר שלו זה אחלה בחירה, גם לוז די נוח יש להם לפחות בהתחלה, פותחים מול מכבי, אחרי זה יש להם את וירטוס בבית, אלבה ברלין, בסקוניה, זה בכיף משחקים שהוא יכול לתת פה את ה-15-20 פנטזי, שחקן שהולך הרבה לקו, קולע באחוזים לא רעים, אחלה שחקן, אחלה בחירה, מומלץ. אני הולך איתכם, אני דווקא אוהב אותו, אני לקחתי אותו שנה שעברה לא מעט, הוא גם נתן לי לא מעט, אחלה שחקן, במיוחד בסיטואציה שנוצרה בווילברן, שבאמת הקו האחורי שם לא יותר מדי מרשים, אם כבר דניאל מסמן את מלדון, שאני לא יודע, את מלדון, אני לא יודע כמה הוא ייתן שם, אני מתחבר לזה, אני דווקא חושב שהוא הולך לתת עונה טובה פריסטים. כן, הגיוני. טוב, בוא נדבר דקה על השלישייה של מילאנו. יש את הרמוני ברוקס, הוא יותר סקנד גארד שהגיע מהג'י ליג. לא מספרים מטורפים בג'י ליג, כן? חייב לציין, בדרך כלל מגיעים מספרים יותר טובים. ויש את צמד שחקנים, שאחד מאוד פופולרי, זה דמיטרוביץ', לא יודע, ננד, שחקן מצוין, בליגה הרוסית הביא מספרים מטורפים, מעל 20 פנטזי. ויש את המחליף שלו כנראה, זה בולמרו שהיה בביירן, שחקן לא רע גם. לדעתי הצמד של ה2.5 הם אחלה שחקנים ששווה לשקול אותם. מברוקס הייתי מתרחק קצת. מסינה סוף סוף מקבל את הגארדים שהוא רצה, גם יוצרים, שומרים טובים, עם סייז. מעניין אם השנה זה יעבוד להם. אני בעיקרון מסכים איתך, ברוקס לא הייתי לוקח אותו, צמד השחקנים הוא אחלה. יש לי רק בעיה אחת ספציפית, שזה המאמן. מאמן קצב איטי, מאוד איטי, רוב הזריקות ילכו שם למירוטיץ' ושילדס, ויש גם את זק לידי. אז כן, הרכזים הם על פניו מחירים נוחים. כמה אפשר ליפול איתם, לא נראה לי שאפשר יותר מדי ליפול איתם, אבל אני גם לא הייתי רואה מהם הרבה פנטזי, אז לא יודע. אני הייתי קצת רוצה לראות איך הקבוצה משתלבת איתם, איך הם משתלבים בקבוצה, ומה הסגנון. אני מסכים, אני מסכים עם עמית, הדבר היחידי שקשה לי במונקו, מעבר לזה שהגבוהים שם ירצו את הכדורים, כי הם ירצו, מילאנו. אין שם איזה רכז ברמה גבוהה שיודע לייצר. לא יודע, בולמרו, ראינו אותו, כישרוני ככל שיהיה, והדימיטרוביץ' הזה, ראיתי אותו, יצא לראות כמה משחקים שלו, הוא בעיקר קולע מאוד טוב גם, אבל אין שם איזה גארד שידע לייצר את המבטים הפנויים, אז אני לא יודע כמה הייתי נוגע בגארדים האלה בהתחלה, כאילו בסוף זה קבוצה של גבוהים, הייתי בינתיים מתרחק מהגארדים במילאנו. טוב, טוב, יש את חיפי מפריז, מכיר אותו, דווקא שחקן לא רע, תראו, קלה כמעט מעל 16.6 ביורו קאפ, עושה פחות פנטזי, הוא באמת השוטר שלהם, הקלעי, אתה יודע, מרקוס האוורד לעניים, 11-4, יכול להיות בחירה מעניינת, למי שככה נתקע במחירים האלה. צריך לראות מה הסגנון של פריז, כמה מהר הם משחקים, בהתאם ללוז, בהתאם לקבוצה, יכול להיות שהייתי לוקח אותו, צריך לראות את השחקן עדיין. במחיר הזה הייתי מחכה קצת לכיוון ה-10 שירד. שייתן איזה 2 משחקי מינוס ואז נדבר. עם אימאמית, אפשר להמשיך. טוב. ברסה יקרה. כן, יש את לפרוביטולה וסטורנסקי, אין לי, אפשר גם להוסיף את נוניאז שהגיע מאולם, אין לי, שחקנים של ברצלונה, באמת, הם כמעט תמיד מחזירים את הערך שלהם, לא יותר מזה. סנטורצקי, שחקן שאני פשוט לא סובל, כאילו הוא מפחד לזרוק, הוא ריבאונדר טוב, אסיסטים, אבל הוא פשוט מפחד לזרוק. ולפרוביטולה הוא דווקא יותר טוב, אבל גם הרוטציה שם קשה. פנתר הגיע, לא יודע איך זה ישפיע שם על הזריקות. יש סיבה שמתומחרים במחיר 11. ונוניאז לדעתי פשוט יהפוך לרוקובייטיס, כאילו. פשוט שחקן ספסל ל-15 דקות שלא
לא יתקרב לערך. מסכים, אתה יכול להתקדם, אמרת הכל פה. רק אני אחזק, זה מוזר שברצלונה החליטה להביא את פנתר, הביא את יוסוף אפל, אבל כאילו, דווקא בעמדה שהיא מתקשה בה כבר בשנים האחרונות, גארד, הם לא השקיעו, וחבל, כי הצוות גארדים הזה עובדתית לא הביא אותם רחוק. הביאו את פנתר בשביל זה, שחקן קלאץ', שהיה חסר להם בשנים לא, האחרונות. אבל שחקן שירכז את המשחק, אני מדבר. לא יודע, סטורנסקי, לא, זה לא האיש שמוביל אותם קדימה, יותר מדי. לא היה להם בעיה בריכוז, היה להם בעיה go to guy, בן אדם שיבוא ייתן את הקליעה האחרונה, בסוף מה זה עוזר לי הריכוז שלו? שפל לא מפחד לצאת, סליחה, שטווארז לא מפחד לצאת מהצבע, כי סטורנסקי מפחד לזרוק, אז בסדר, בוא, תעשה את זה מול פנתר. לא, לדעתי הם שחקנים טובים, פשוט לא, אתה יודע, לא לפנטזי. אבל הנה, זה מתקשר לעוד שחקן, קלטס, סליחה, עבר למונקו, בקשה אישית של ג'יימס, מהשחקנים שאומרים שהם אחלה, לא לפנטזי. זה ככה אני מסכם אותו. דווקא לדעתי קלטס זה השחקן שיכול לתת פה את הטריפל דאבלים בסיכוי הכי גבוה פה ביורוליג לדעתי השנה. באמת, במחיר 11 זה אחלה לדעתי. הוא לא טועה כמעט, אמנם הוא קצת זורק יותר שלושות לאחרונה, אבל זה שחקן מאוד יעיל פר דקה, אחלה מחיר, 11 הייתי לוקח אותו. טריפל דאבל זה נחמד, עמית, השאלה למי הוא ייתן את האסיסטים, למי הוא ירים לאליופ, לפאניס או למונטיונס? אפשר להזמין הובלה, נמצא מישהו שיוביל אותם לטבעת, אבל אני דווקא חושב אני לא חושב שהוא יגיע למספרים האלה, הוא רכז טוב, אבל אני חושב שהוא ירד דווקא במספרים השנה. הוא בתפקיד טיפה שונה, נכון שמונקו צריכים את הגארד הזה, אבל אני לא רואה כל כך שהוא מתאים לסגנון הזה. אני מריח ההתערבות במהלך השנה, נעשה אנדר עובר, מתי איתך. שתרצה. אגב, אם דון תיאול היה נשאר, אני הייתי איתך בגישה, אגב. מאוד מתאים לשחק עם קלטס, לדעתי. שכחת את ויטו בראון. אמרתי לך, שם של דוגמן איטלקי צריך להוכיח שהוא מתלבש יפה. עד אז, הוא עדיין מבחינתי נער פוסטר. טוב, נבדוק את זה אחר כך. בוא נדבר, יש צמד לריאל מדריד. טוב, אפשר לזרוק לפני זה מילה על ווילבקין. זה כבר לא השחקן של מכבי. עדיין אחוזים מצוינים, הכל, באמת, מספרים נהדרים. פשוט, הוא לא ה-go to guy של הקבוצה, אז עדיין הוא בשלבים מסוימים יש שווה את הבחירה, כן? בסיטואציות מסוימות, פתאום משחק מול אלבה, כאילו בסוף הוא נתן יותר פנטזי מהערך שלו. אבל לא יודע, לא רואה אותו מתרומם יותר מדי. יהיה לו תקופה טובה, תקופה פחות טובה. צריך לתפוס אותו בתקופות הטובות. יש לכם משהו להוסיף עליו? לא, מסכים, צריך לראות איך פנר, מה הרוטציה שם, מה הולך הכיוון, ונראה. אני איתכם. טוב, יאללה, יש צמד חדש לריאל מדריד, שבאו להחליף את הקשישים שפרשו. אנדריאס פליז הולך להחליף את, באמת, כאילו, הוא הולך להיות הרכז המחליף. נתן מספרים מטורפים ביורו-קאפ, יופי של שחקן, אחוזים טובים. ויש את רייטן מיירס, שהוא יותר small forward, second guard. גם היה בארץ לרגע, נתן מספרים יפים בליגה הרוסית. בסדר, שחקני ספסל מובהקים, פחות הבחירה שלי בפנטזי. אלא אם כן קוראים חסלוקס או דקולו. לגבי מייס, אני לא בטוח שהוא פותח בספסל. אני ראיתי אותו נגד ברצלונה לדעתי בחמישייה. קצת מתפרע משלוש. לא יודע, עדיין אני צריך לראות את שני השחקנים האלה איך הם משתלבים בריאל. במחירים שלהם בסיטואציה מסוימת אפשר לקחת אותם בכיף, זה לא מחירי פרימיום. אני לא כל כך ראיתי אותם, אז אני לא רוצה להגיד, אבל כן, צריך לראות איך הם משתלבים. טוב, יאללה, בואו נתקדם. ג'ריאן גרנט בפאנה. שנה שעברה לדעתי הוא הפתיע, הוא הולך להיות השחקן של התאמן בהגנה. העומס בקו האחורי יפגע לו עוד קצת בדקות, לא לפנטזי לדעתי. ואפשר אליו להוסיף גם עוד שחקן שהוא תפקיד קצת אחר, אבל אותו קריטריון. ווקאפ, מקרה סטורנסקי, הוא יהיה בערך באזורים של השווי שלו, מפחד לזרוק. מאוד כאילו רכז טוב, שאומר מצוין, אבל תוקע את המשחק לפעמים. מדי פעם יש לו את הערבים האלה, אבל שחקן לא מתחבר אליו גם. שחקני הגנה לא בשבילי.
אני אציין רק את וורקאפ שאני מאוד מחזיק מהשחקן הזה, מאוד מאוד יעיל. נכון, יש לו את הבעיה של הקליעה שהוא לא קולע מספיק, אבל הוא נותן בכל האספקטים האחרים, אז כאילו, בדקות שהוא ישחק, אם הוא ישחק 20-25 דקות, זה מה שנראה לי שהוא ישחק. אני רואה אותו די רכז יחיד שם, הוא הרכז המוביל. הוא יכול לעלות פה בכיף לכיוון ה-12. אנחנו ראינו אותו משחק את ווקאפ לא מעט, שהוא נותן הרבה דקות, אבל שוב, הכמות משחקים שהוא צריך לתת מספרים יפים היא מאוד מאוד קטנה. זה כאילו לא שחקן שאתה מהמר עליו. אולי בסיטואציות מסוימות, אם יש שם קצת פציעות או משהו כזה, אבל שחקן הגנה אדיר, כן? אבל לא לפנטזי ממש, אני עם דניאל בקטע הזה. טוב, יאללה, בואו נדבר על צמד של וירטוס. הם החתימו את מורגן, גם היה אדיר ביורוקאפ, מספרים אדירים. פה יש טעות עם האסיסטים, אין מצב שהוא נתן 16 אסיסטים, אבל בנקודות זה מאוד הגיוני. ויש את קורדיניה שבא מטורניר אדיר עם נבחרת צרפת. שוב פעם, מרגיש שיש פה עומס על העמדות, שדר ג'ון טאקר גם. קצת קשה לי עם העומס, השחקנים. צריך לראות מי יותר בכיר, מי יותר פעיל. יש גם עוד כמה חבר'ה שנדבר עליהם בהמשך. הנה עוד אחד, אקד ב9.5. בכללי, כמו שעמית גם הזכיר את זה, וירטוס, הם לא יהיו ה-go to guy של הקבוצה, יש את קלייבורן, יש את שנגליה, אז קשה לי לבחור שחקנים כאלה שהם באמת אופציה רביעית, חמישית בהתקפה. אני אציין עוד איזה 2-3 עובדות. וירטוס הם קבוצה מאוד מבוגרת, לפחות בחמישייה הראשונה שעולה, זה חמישייה מאוד מאוד מבוגרת, זה בלינלי, אקט, שנגליה, קלייבורן, זיזיץ' שהוא הכי צעיר שם לדעתי. אני אציין רק את מורגן שהוא עולה בתוך הרכז המחליף לדעתי. יש לו צעד ראשון הכי טוב באירופה, ביפר. אני רואה אותו דווקא שחקן שכן יפתיע פה, יסחוט המון עבירות, המון. ולדעתי עם הזמן במהלך העונה הוא כן ייכנס פה לחמישייה, הוא יחליף את טאקט. ושווה לשים עליו עין על השחקן הזה, כי בדקות שאני ראיתי אותו מול מילאנו היה מדהים, באמת. עמית, אהבתי את הסקירה עליו, שווה באמת לשים עין. קורדיניה, אני אחזק רגע את דניאל, הוא נתן באמת טורניר מאוד טוב עם צרפת. אה, אני כן חושב שהוא ייתן דווקא עונה טובה, כי ראינו לי פרקים עונה שווה שהוא יודע לתת את המספרים האלה, מספרים יפים. הייתי שם עליו עין, באמת, בסיטואציות מסוימות במחיר הזה, זה לא רע לקחת אותו. טוב, יש את הצמד, עוד צמד של הכוכב, דו סנטוס תאודוסיץ', הופכים להיות שחקני ספסל מובהקים, גם לא הייתי נוגע בהם. דו סנטוס בטוח לא הייתי ממליץ עליו, תאודוסיץ' יש לו תקופות במהלך העונה שהוא בכושר שיא, וכן יש לו את ההתפוצצויות האלו. לדעתי בתחילת שלב העונה, תחילת העונה עם רוטציה רחבה לא הייתי נוגע בו, מוקדם עדיין. אבל כן זה שחקן שכן במחיר של 8 אתה לוקח אותו בכיף. אני איתכם, אני רק מבואס על דו סנטוס, למה שנה שעברה תפסתי איתו כמה משחקים יפים בפנטזי. היה לו איזה סשן יפה כזה. חבל, יש לו אחלה יכולות, הוא קוצץ בדקות אבל משמעותית. טוב, יאללה, דורסי הופך להיות על תפקיד קנן באולימפיאקוס, עמית לדעתי הוא יפתח ולא פורניה, אולי פורניה בשלוש, לא יודע, פפא ניקולאו ירד לספסל. לדעתי ב9.5 ישחק את ה-20 דקות, יש פה מצב שיש פה תגלית. אני אתן לו קצת להתבשל, אבל יש מצב שמדובר פה במציאה. אני באופן אישי לא מתחבר לשחקן, זה שחקן לפעמים שיכול להיות לתת 4-5 זריקות, להחטיא ולהיות אנמי לגמרי. הוא גם לא הולך יותר מדי לקו, שזה הבייסיק בפנטזי. לא תורם כמעט כלום מעבר לקליעה, אז אני לא מתחבר אליו בכלל. אני מאמין, דורסי זה שחקן שיש לו איזה 5-6 משחקים בעונה שהוא מתפוצץ, נותן לך את ה-20 נקודות, מעבר לזה הוא מאוד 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 אנמי, זה סתם להמר, מתי אתה צריך לפגוע במשחק הזה שהוא נותן, הוא לא שחקן שאתה מהמר עליו בפנטזי. טוב, יאללה, יש צמד של פנר, יש את גודוריץ', הוותיק, ויש את ז'אגרס, שחזר מפציעה קשה. לא יודע, יש את סקוטי, יש את בולדווין, יש גם את דבון אול שחתם.
לא יודע, קו אחורי מפוצץ, לא הייתי נוגע באף אחד, כאילו. מסכים איתך, זה שתי שחקנים שלא נותנים יותר מדי פנטזי, אם כבר שחקן שזה של שרס, זה לוחם, רול, לפחות בתחילת העונה הוא לא רול מרכזי, אבל כן הייתי רואה אותו משתלב יותר טוב ברוטציה של שרס, כי זה השחקנים שהוא אוהב. לא יודע, מוקדם עדיין, פנרבכצ'ה שאמרנו את זה כבר. אמרתי את זה על פנר, לא לגעת באמת, לא לגעת בשחקנים שם. טוב, בואו נראה. טוב, יש את ג'לגיריס, יש להם את ברצקיס שהגיע מאולימפיאקוס, חזר בבושת פנים. יש את פרנסיסקו, אחד השמות החמים, 9.5. מה אתם אומרים? ברדקיס, אני חושב שהוא כן השתפר לעומת אולימפיאקוס, אני לא חושב התקרת זכוכית שלו זה 12-13 פנטזי ביום טוב. סליחה, פרנסיסקו אני כן מסכים שהוא שחקן טוב, במחיר הזה זה שווה לקחת אותו, אבל שוב אני מזכיר את הלוז הקשה של ז'אלגיריס בתחילת עונה, זה כולל ברצלונה. אם אני ככה אפתח את הלוז פה, אז יש להם ברצלונה, אולימפיאקוס בחוץ, וירטוס בחוץ, מילאנו בחוץ, ורק אז יש שלושה משחקי בית, שזה מכבי, כוכב האדום מונאקו. אז הייתי מתרכז יותר לכיוון הזה של המשחקים, לקחת אותם החל ממחזור 5-6, גם נראה כיוון של הקבוצה באיזה כושר הם, וגם לוז יותר קל. מצטרף להמלצה על פרנסיסקו, אז עמית, בגדול מה שאתה אומר, יכול להיות מאוד גם שהוא ירד קצת בערך בשלושה ארבעה משחקים הראשונים, כי זה באמת משחקים קשים, ואז יהיה שווה להרים אותו לאיזה סשן, לאיזה ריצה ארוכה, כי הוא אחלה שחקן, שנה שעברה חצי עונה שנייה נתן מספרים מאוד יפים. אני לא יודע אם הוא ירד בערך, אבל הוא לא יתפוצץ לדעתי במשחקים האלו. קשה מאוד לתת פה פנטזי מול ברצלונה, אולימפיאקוס, זה משחקים מאוד קשים. אני כן מבין את הבחירה עליו, אבל יש שחקנים אחרים שאתה חייב לקחת אותם במחירים פחות או יותר כמו שלהם ולהעלות ערך. טוב, יאללה, יש שתי שחקנים חדשים בפרטיזן, סטרלינג בראון, שהוא יותר סמול פורד, ואפה לומברג. אחלה מחירים לשתיהם, אני מאוד אוהב את סטרלינג בראון, אני חושב שאם ז'ילקו מתחבר אליו והופך אותו לננה לשלו, ל-25 דקות, זה בחירה חובה. ב-9-4, צריך שוב פעם, קשה לחזות את זה בשלב הזה. אני מאוד אוהב את שני השחקנים, לונדברג גם היה אצלי בשנה הקודמת בכמה מחזורים. אני חושב שאם לונדברג כן יפתח פה ברכז, הפותח לפחות, אז כן, במחיר הזה זה בחירה די נכונה לקחת. אבל שוב פעם, צריך לראות את הרוטציות, את הדקות, זה קצת קשה לחזות את זה. מסכים עם עמית, שתי שחקנים מאוד מעניינים, פשוט צריך לראות איך זה משתלב שם בכל הקבוצה החדשה שבנו שם, אבל שתי הבחירות לגיטימיות. יאללה, בואו נתקדם. טוב, יש צמד של אלבה ברלין, ב-9 פלוס. מקדאוול ווייט, דווקא משחק טוב בליגה, אבל הם הפסידו. באמת, מה תומאס, שפתחתי איתו את השנה שעברה, קלעי אדיר, באמת. לא מתקרב לאלבה בשלב הזה. אין לי מה להגיד עליהם, כי לא הייתי נוגע בהם. אין מה לקחת גרדים מאלבה, במיוחד במחיר הזה, שזה מחיר ביניים כזה, שאתה מפחד לה בדרך, ואז להסתכל עם שחקן, זה סך הכל שחקן של אלבה, אין שם מישהו שנותן יותר מדי פנטזי, יש בחירות יותר טובות. מצטרף אליכם ומוסיף איזו הערה לגבי אלבה. אנחנו דיברנו, זה לא קשור קצת, אבל דיברנו בעמדת הסנטרים על וויליאמס, שתבחרו אותו בכמעט 15 באלבה. וואלה, תשמעו, הם קיבלו בראש השבוע בליגה, ומה זה בראש? קיבלו איזה 17 הפרש, ווואלה, תשמעו, היה מאוד רע. קלה איזה 8 נקודות באחוזים רעים. אני רואה שאלבה הולכים פה לאיזה עונה יותר גרועה מהעונה הקודמת, שזה מאוד קשה לעשות את זה, כן? אבל נראה לי הולך להיות מעניין השנה ביורוליג. נראה לי העיפו אותם באמצע העונה בבושת פנים. כן, הפסידו ב-17. אפשר לציין עוד אחד, כאילו ספניולו גם ב-8-2, שהוא דווקא היה טוב. הוא נתן 11 נקודות, 2 ריבאונדים, 5 אסיסטים.
בסדר, כן. וויליאמס הוא נראה לי פאורפורד במשחק, כאילו הוא פורד. הוא נתן 8-4-3, שזה בסדר, בפנטזי זה יכול להתקרב לתמחור. אבל כן, כן, לא. אלבה לא קבוצה. זה מה שהוא נתן, השאלה כמה הוא לקח. תסתכל על כל השורה. לא, בסדר, אתה יודע, יכול לסחוט, יכול אתה יודע, גם לכתוב. קומאג'ה לפעמים נותן, גם NDA לפעמים נותן 8 נקודות. שאלה כמה הוא לוקח בדרך. וואי, שאנדיה נותן 8 נקודות זה הרבה פנטסי, תדע לך. טוב, בוא נתקדם איתם. יאללה, יש את שחקן מעניין, יוקובייטיס במכבי, 9-1, אמור להיות שחקן מאוד בכיר, להשתדרג בדקות, לקבל 10 דקות יותר. לא יודע, מעניין, שם מעניין. כרגע נוטה לו לגעת, אבל שם מעניין. אם הוא שחקן כשיר, הוא הולך להיות פה הרכז הפותח במכבי, תמיר בלאט עם כל הכבוד. ימשיך לזרוק שלושות מעמדה 2. לדעתי זה שחקן מס לקחת, גם ריבאונדר, גם אסיסטים. אם הוא ישפר את הקליעה זה בכלל יהיה בונוס. שחקן של קטש, כאילו במחיר של 9-1, אני לא רואה פה יותר מדי שחקנים שמשחקים יותר דקות ממנו, ויכולים להיות יותר נפיצים. אחלה שחקן, אחלה בחירה. תצטרף לעמית, אני ועמית דיברנו על זה לפני כמה ימים על יוקובייטיס, גם על המספרים שלו בהכנה, מה לה, תשמעו, הוא נותן מספרים מטורפים, פתאום הוא נהיה סטף קרי, אחד המשחקים נתן 6 מ-10 מ-3, תשמע, אם הוא ממשיך בכושר הזה, זה באמת שחקן מאסט, הוא יכול להיות התגלית, למרות שכבר גיליתי אותו לפני כמה שנים, אבל יהיה מעניין לעקוב אחריו, באמת, הוא נראה ממש טוב בהכנה, ממש, כאילו. טוב, יאללה, בוא נדבר ביחד על 3 קלעים. אדוארדס, בלינלי, סליחה, ובובואה. 3 קלעים, תלוי ביום. סך הכל הם בערך מחזירים את הפנטזי שהם עולים, 3. אין לי מה להגיד, כאילו זה... אפשר להוסיף גם את סוג של גריגוניס, גם לסיפור הזה. קלעים, אם הם ביום טוב, אתה יכול לקבל 25 פנטזי, יום רע, -2 גם. אני קצת חולק עליך, לפחות בשניים האחרים, שזה, סליחה, לכיוון קרסן אדוארד, זה שחקן ציר מרכזי בביירן, משתולל הרבה, אבל זה שחקן שכן יכול לתת פה בקלות ה-15, גם ביום רע. ומי השם השני שציינת? תזכיר לי. יש את בובואה, יש את בלינלי, ואפשר גם להוסיף את גריגוניס. לא, אז בלינלי אני מסכים, הוא ייתן את 3 שלושות ברבע הראשון, וזה הפנטזי שלו פחות או יותר. גריגוניס בכלל לא לגעת, אפשר להתקדם. אפשר להמשיך, אין פה יותר מדי מה להחזיר במילים, מכירים את הסחורה. טוב, יאללה, גוס, הרכז המחליף באולימפיאקוס. הוא מחליף לווקאפ, גם ייתן את הפנטזי שלה בערך, כאילו לא מצדיק איזה חשיבה לבחור אותו. כנ"ל ירמז, בגרי, שחקן שהגיע למונקו, לדעתי צרפתי לא יהיה פקטור ביורוליג. אין מה להרחיב. שחקן שאני בקבוצה שלי, ביג יס בשבילי, זה אלייג'ה בריינט. הוא שחקן שישי, שהוא עולה, הכל עובר דרכו, כל הכדורים, הרבה 1 על 1. זה מה שאנחנו אוהבים בפנטזי. לדעתי הם יעלה במחיר לכיוון ה-10 בקלות. אחלה שחקן, אלייג'ה. אני מסכים לגבי בריינט, הוא חודר המון, סוחט המון עבירות, הולך לקו. באמת, הקבוצה עוברת דרכו, במיוחד אם לארקין לא ישחק ולא יפתח את העונה, זה בחירה די מס לקחת אותו. כן, מחיר כזה, אחלה, גם יכול לתת פנטזי, גם זול, מומלץ. אני איתכם, אחלה בריינט, שנה שעברה נתן הרבה משחקים טובים, וגוס שוב, הוא לא יודע, אני במקומו הייתי עוזב את אולימפיאקוס, הוא לא מצליח למצוא את עצמו שם יותר מדי, הוא כן יכול להיות שחקן טוב בכל קבוצה אחרת, חבל, מתבזבז שם. לא, למה? הוא טוב, הוא פשוט שחקן ספסל, 20 דקות שחק, 18. כן, ממוצע, מספרים ממוצעים. בסדר, שחקן ספסל. טוב, יש את קמר בולדווין שעמית הזכיר, אחלה שחקן, יכול להיות פה גניבה ב-8-2, וירם אז גם בבסקוניה ב-8, מחיר הזוי. מקווה שלא ייתנו לו דקות, אם הם רוצים לעשות עונה טובה. וואלה, אחד השחקנים שאני לא אוהב. זהו, יש לכם משהו להגיד על הצמד של בסקוניה? תחכו לראות קודם כל את הרוטציות של לסו, ולראות עם מי הוא הולך יותר.
כן, קמר בולדווין במחיר שלו זה מחיר טוב, מחיר מומלץ, קלעי, אומנם עולה מהספסל, כן, אבל שווה את ההימור, שווה. אפשר להמשיך. טוב, הגענו לטווח מחירים הנמוך, 8 ומטה. פה פשוט נדבר על השחקנים שיותר בא לנו. לא נעבור אחד-אחד. אני סתם, שחקנים שעניינו אותי באמת, אז קנן ובלט ב7. לדעתי קנן הולך להיות שחקן הרכב, שחק את ה-22 דקות פלוס. קלעי, שנה שעברה נתן אחלה עונה, אחוזים מטורפים מכל הטווחים. מכבי יש להם 3 גארדים, בלט לדעתי ישחק יותר מ-22 דקות. את ה7 הוא יכול להצדיק בקלות. זה השתיים שלי במחירים האלה. עוד שחקן זה שטרזל שסימנתי יהיה, זה בתנאי שמייק ג'יימס לא כשיר. פשוט יהיה לו רול של איזה 15-20 דקות בקבוצה מנצחת כמו מונקו. לדעתי חבל שהוא נשאר שם, זה אחלה שחקן. חבל שהוא עזב את וילרבן, אם אני לא טועה. חבל עבורו, הוא לא צריך להיות לשחק 10 דקות, יופי של פוטנציאל. זהו בגדול ברשימה הזאת של הזולים. אני מצטרף לשמות שלך, אולי עוד איזה שם אחד שכן, כן, במחיר הזה הוא די טוב, וולבר באב. כל שנה הוא נותן את המספרים שלו. גם המאמן נבחרת גרמניה מאמן אותם, מכיר אותו. שחקן די טוב סך הכל, מחיר שלו 7.5, עם רול כמו שלו, של 22-25 דקות, זה שווה. אני רק ציין שהוא עולה 7.5. אצטרף אליכם, אני רק חושב על לא, שלא הייתי שם אותו לא ונו, זה יפה. הייתי כן שם אותו אירלי, כי קודם כל שחקן שמכיר את היורוליג, אנחנו מכירים את המספרים שלו מאלבה, היו לו לא מעט משחקים טובים שם, אני כן חושב שהוא יכול להביא את הניסיון שלו לקבוצה חדשה כמו פריז, ולתת הרבה משחקים טובים. הייתי משנה אותו דווקא, הוא יכול להיות מעניין במחיר הזה. הוא לא היה טוב בליגה, בגלל זה בגדול גם כל הצרפתיות הפסידו, חוץ כאילו מונקו וליון הפסידו, הסווה לא הפסידה, אני חושב. כן, אבל תסכים איתי שזה לא מדד, כאילו בסוף חכה העונה ארוכה, איך שם מתעומר תמיד מרתון. הוא שחקן מוכר, הוא שחקן מוכח ביורולי, כן? הוא יכול להיות שם עם רול משמעותי, שהוא יעלה מהספסל. אני הייתי שם אותו באמת אירלי, ובלאט וכן, כן, אני מסכים. מי עוד, כאילו, שחקנים שהייתי שם עליהם עין, באמת, זו רשימה די אפורה. בואו נדבר רגע על הפן הישראלי, מעניין לראות את ים הדר, איך הוא ישתלב. בינתיים זה לא נראה שהוא כל כך מוצא את עצמו, ממה שאני ראיתי במשחקי הכנה. מספרים שלו לא טובים, גם בליגה הוא לא נתן משהו מעניין. צריך לראות איך זה מתקדם. מקווה בשבילו שזה יצליח, כאילו, תמיד מחזיקים אצבעות לישראלים. אני רק אציין עוד איזה שני שחקנים, ככה לשים עליהם עין. הראשון זה קוזר, פביאן קוזר, הוא שחקן חמישייה, הוא פותח במילאנו, הוא שחק שם את העמדה 3 לדעתי. שחקן שקולע, יציב בקליעה, לא יותר מדי חודר, אבל כן במחיר שלו שהוא עולה 7.8, תעלה קצת? 7.5, עשינו לכם הנחה על הדרך, זה כן שחקן שהייתי שם לב עליו. ושחקן שני זה דובריץ', עדיין צריך לראות את הרוטציה בכוכב האדום, היה לו טורניר די טוב באולימפיאדה, גם במשחקים הקדם הכנה הוא שיחק לא רע, במחיר שלו של 7.2 זה די ריאלי. שנייה, אני אוסיף על עמית, אני מופתע שלא אמר את דימשה, זה סוג השחקנים שעמית אוהב. הוא פצוע, הוא גמור כאילו. ממש? לא יודע, כמה אני חושב, ראיתי חודשיים שם, לא יודע, אבל, כאילו, ברמה כי היו לו שלו. משחקים טובים, ואני מופתע מדניאל שהוא לא לקח את לוחם הסומו שלו, את האוטרה. רק בשביל הריגוש, דניאל. אז באתי לדבר, חכה. קודם כל, אני אגיד לך על מה הוא דולו. הוא שחקן מוכר, לא מוכח. סבבה, הוא הוכיח את עצמו באלבה ברלין, זה לא נחשב. במילאנו ראיתי שהוא שחקן פשוט עצור במשחק שלו, משהו פשוט לא... מאוד פחדן במשחק שלו, זה לא שחקן שאני אוהב. הוא התפשר על השלשות האלה שהוא לא יכניס, וייתן לי מינוס. אז ככה שגם ראיתי אותו בליגה, לא הייתי מתקרב. אם כבר הררה,
שחקן קצת יותר רציני. אני רק אציין את אדווין ג'קסון הזה, שנה שעברה נתן כמה משחקים, מי שזוכר. גארד צרפתי ותיק, הוא, אתה יודע, יעלה עם דקולו ל-15 דקות שלו, 20 דקות, במחיר כזה, זה אחלה. יש גם את גידרייטיס של ז'אלגיריס, שהוא עדיין מקבל קרדיט, גם אחלה מחיר, קלעי בחסד באמת, יופי של שחקן, וזהו, טונות לדעתי ייגמר, אין פה יותר מדי שמות, כאילו, מיטרולון קיבל 7.3, זה בדיחה, כאילו. תראו, שנה שעברה נתן 0.1 פנטזי. זה רק בגלל הייחוס המשפחתי לעמית, לא מעבר. כן, די, זה בדיחה. מקיסיס נגיד, הוא לא שחקן של עונה סדירה, בפלייאוף הוא מתפוצץ, אבל עונה סדירה. רק הרמנסון גם, היה טוב מאוד בליגה, הרמנסון גם היה שנה שעברה בסדר. אבל שוב פעם, שחקן של אלבה, שירד עוד כמה מיליונים, נשקול. תיקח אותו, תספר לנו איך היה. אני רק אציין עוד איזה משהו, במחירים האלו כבר עדיף לקחת שחקן בארבע ולשדרג עמדות אחרות, כי לרוב השחקנים האלו יורידו לכם את הערך, אלא אם כן תפגעו בבינגו שלכם, אז ככה בטיפ לבנות את הקבוצה, תחסכו בגרדים הבינוניים האלו, ותשפרו את העמדות האחרות. כן, לרוב זה עניין של אם אתם פציעות וכדומה, כאילו. אם שאתם רואים שיש איזו פציעה, אז שווה לקחת גארד במחיר הזה. לצורך העניין נפצע קמפצו, אז יול פתאום הופך להיות רלוונטי. וגם ראינו שלרוב זה לא מסתדר. אופס, לקחתי אותו שנה שעברה, אחרי הטורניר שגרמניה זכו בו, הוא מקבל את המאמן של הנבחרת. יכול להיות שפתאום, לא יודע, יוצאים ממנו משהו אחר, אין לי מושג. טוב, נראה לי סיימנו לעבור לרשימה, לא? יש שאלות מהבית? כן, יש שאלה, שואלים אותנו בתור ישראלים נראה לי, מה אנחנו מצפים מבלט ויוקובייטיס, והאם כאילו להתחיל עם קמפצו, לאור העובדה שג'יימס ולארקין כרגע לא היו בקדם עונה. טוב, אני חושב שדי ענינו על זה בפרק, לפחות אני עניתי על זה. קמפצו בתחילת עונה הוא מתפוצץ במשחקים שלו, יש להם גם לוז די טוב. אני לא חושב שלקחת את קמפצו זה פוסל לקחת את בלט או יוקובייטיס, אתה יכול לקחת את שניהם, זה לא סותר. לא, זה כאילו בהקשר, כאילו רשם את זה על לארקין וג'יימס, כאילו הם לא עשו קדם עונה, אז האם כאילו פשוט, אתה יודע, ללכת על קמפצו, כאילו שהוא הפרימיום אחריהם כביכול. ברור שלקחת שחקן שעשה כמה משחקי קדם עונה, זה ברור שזה עדיף, לארקין וג'יימס עם כל הכבוד, אתה רוצה לראות איך הם יתחילו את העונה, זה לוקח זמן להיכנס לכושר, זה לא קוראים לך מייק ג'יימס, אתה על 20 פנטזי אוטומטי, הייתי מחכה עם זה. אני חושב שהבחירה של קובייטיס והשחקן השני שם זה אחלה. בלט. אני חושב שלא הזכרנו את לויד אבל. לא דיברנו, פספסנו אולי את לויד, נכון? איכשהו זה התפספס. אז בדיוק באתי להגיד לך על זה גם. קודם כל אני אענה על השאלה של בלט ויוקובייטיס. שתי הבחירות הן טובות, שתיהן במחיר טוב, שתיהן יקבלו קרדיט העונה, וכנראה גם ששתי השחקנים ייתנו מספרים. לגבי קמפצו, אני אישית, אני מבין את הבחירה של עמית למה לקחת אותו, כי הוא כן יכול להתפוצץ. אני פשוט פחות מתחבר לסגנון משחק שלו ולתפוקה שלו בפנטזי. אז באתי להגיד, עדיף להוריד ממנו, לא לקחת שחקן כזה, אולי להשקיע בעמדה אחרת, או יש לך הרבה שחקנים באזור ה-12-13 שהם אחלה גארדים, אפילו לויד שהוא מוכר ומוכח. לא הייתי מאמר עדיין בשלב הזה על קמפצו. זה לפחות הבחירה שלי. אני רק אציין שמכבי, כאילו, אומרים פרטיזן קבוצה חדשה, גם מכבי קבוצה מאוד חדשה, ואולי עדיף ללכת על פרימיום עם קצת, כאילו, אתה יודע, בלט סבבה, הוא גם מכיר את הקבוצה וגם לא פרימיום, אבל אתה יודע, אם אני כבר בלויד, אז למה לא הולכת לטי.ג'יי שורטס, כאילו, אפילו נאן, לא יודע, שחקן שאני קצת יותר בטוח לגביו. כי אנחנו מכירים את הסגנון של קטש, קטש הוא שחקן של גארד מוכח. תמיד יש לו את הגארד הזה שהוא הולך איתו עד הסוף, אם זה היה בולדווין בשנתיים האחרונות וסקוטי לדעתי הוא גם אימן אותו. בכל מקרה, ג'ורדן לויד במחיר הזה, מחיר מומלץ, הוא כן צפוי לתת פה את המשחקים של ה-20 פלוס, אני לדעתי אישית,
אני חושב קצת, אני קצת נרתע מהשחקן הזה, כי בכל זאת בשנתיים האחרונות הוא לא שיחק כל כך כדורסל, אבל בסוף שאתה רואה מכבי סקור גבוה, אתה אומר מי ייתן כבר שם, מי יכול לתת? ג'ורדן לויד. אתם רוצים אני אדליף לכם את הקבוצה שלי? כן, תזרוק עצם למאזינים. וואי, זה קבוצה אבל שהלכתי, כל מה שאני מאמין בו הלכתי הפוך אבל. יש עוד שאלות, דניאל, בכללי? לא, אין עוד שאלות. אוקיי. קודם כל יפה שאפשר לעשות את הסמל של הפועל ירושלים, להציג קצת בעין. בגדול ויתרתי על השתי פרימיומים, הלכתי פה על... זאת הקבוצה, הלכתי פה הכי רחב שיש, 9 שחקנים פעילים. דה סילבה התרשמתי ממה שראיתי בקדם עונה במחיר 7, חובה. ג'ונס, הסנטר, פרטיזן, היה מעולה, לא יודע, מספרים מטורפים. דייביס גם שחק ב4, אז כאילו יש לו דקות. סורקין ובלאט, הצמד ממכבי, הולכים להיות מאוד פעילים לדעתי השנה. הרכז שמילאנו, דמיטרוביץ' הזה, אחלה, הרשים אותי. בונגה, גם בפרטיזן, עוד שחקן ליום הראשון. היה גם מצוין בהכנה. אלייג'ה בריינט, כמו שאמרתי בפרק, אני הולך איתו. ורייט וווזנקוב. ביום הראשון אני כנראה אלך עם ג'ונס קפטן. והטמן מאמן. כאילו, בניתי ממש לרוחב, לא יודע, נשאר לי 0.5. לא יודע, כרגע זה מה שאני הולך איתו. עם הקבוצה הזאת. זה קצת רוחבי מדי, אבל אני מאמין בזה. מנסה לעלות קצת ערך עם כמה שחקנים פה. יש לכם איזה חוות דעת? לא יודע, אני חושב שהגארדים שלך די חלשים. הנה, אני מסתכל על הגארדים שלך, על היום הראשון זה בלאט ודמיטרוביץ', והגיבוי שלך זה לזיץ' ובריינט. רק אומר. אני יודע, האופציה שלי זה פשוט לוותר על בונגה, לשים שם סתם שחקן 4 לא רלוונטי. יש לך ב-5.6 את אוסמני, זה כאילו, דיברנו על זה בפורורדים, יש לך 5 נקודה, אתה חוסך 2 מיליון כמעט, ואוסמני משחק. לא, בסדר, אבל עזוב, זה לא בונגה, בונגה 25 דקות אני רואה אותו בהכנה. אני לא בטוח שבונגה 25 דקות בכלל. בסדר, הנה, אני אוותר על בונגה, זה לא קריטי לי, ואני מביא פה כוכב. לויד, פנתר, טי.ג'יי שורטס, בסדר. זה עולם אחר. נכון, זה עולם אחר, אבל אני פה בונה, אני ממש מאמין בדמיטרוביץ' הזה, ממש מאמין בבונגה, אז אתה יודע, אני פה מביא שחקן שאני לא... אם היה פה שחקן שהייתי שלם איתו, הייתי מביא. לא מאמין באף אחד פה. כאילו, באמת, גם אם היה לי מישהו ביום הראשון, זה היה יותר קל, לקפטן אותו גם טי.ג'יי שורטס, אבל הוא ביום השני. מה, לבנות לרוחב זה יפה, אבל לא צריך לבנות סופוקוליס חורצניטיס, כן? צריך לבנות לרוחב במידות נורמליות. למה? לדעתי זה... עמית אמר, תשמע, אין פה, לא יודע, קודם כל זה לא מתאים לך, אתה כן בדרך כלל שמת 2 כוכבים שאתה מאמין בהם. תשמע, בנית פה, הגארדים שלך, זה כאילו ממש יכול להיות מפלה, אין לך מישהו שיכול להציל אותך פה. אני הייתי... אני סומך, תקשיב, אני ראיתי את בריינט, אני ממש חושב שהוא הולך השנה להתפוצץ, כאילו, לא יודע. אבל בסדר, שוב פעם, זה ישתנה. אתה יודע, אנחנו שבוע, יש עוד שבוע ויומיים, אני חושב. אתה יודע, משתעשעים, בסוף אני כמו ילד טוב, יחזור ללסורט, אתה יודע. אתה רוצה לראות את שלי? שלי לא גמור, את האמת... עדיין אמרתי לעמית שפתחתי איזה 60 מסכים עד שהגעתי למשהו. אני ממש כאילו אוכל סרטים השנה על הקבוצה. רגע, אני אראה לכם. ככה. הפתיחת שנה היא מאוד קריטית. מאוד. אני אעשה גם שיתוף אחרי זה, נראה. ככה. יש לי בסנטרים את לוברן ורייט, אני כנראה הולך להוציא את רייט, אבל אני עדיין לא סגור על זה. לואי קברו, סורקין ולויד. טונות, סתם הבאתי אותו כרגע באמת כאילו ממש לסגור חור, אני עדיין לא יודע מה אני עושה איתו. מרינקוביץ' וזנקוב, רייט. למה זה לא יורד לי? בסדר, לא נשאר הרבה תקציב. לא, דווקא היה לי פה, למה זה לא יורד לי? היה איזה קטע? טוב, אני לא יכול להראות לכם את השאר, אבל זה לא יורד לי. והבאתי את התאמן מאמן. תשמע, כנראה שהשחקנים למטה זה שחקני 4, כנראה, אבל לא יודע, אמרתי שאני חייב קצת יותר בשר פה עם שחקנים שיש להם פוטנציאל יותר גבוה. לא, בסדר, תשמע, הבסיס דומה.
התאמל, וזנקוב, רייט, סורקין. בסדר. כן, פשוט לויד, זה שחקן שאני חייב לשים, כאילו עוד פעם, לויד, פנתר, איינוח, כן? שחקן שאתה גארד בכיר, ולוברן, נוצרה שם סיטואציה טובה בווילברן לדעתי, ללוברן. כן, הוא אחלה בחירה. ללוברן זה הבחירה לפני ג'ונס פשוט, אבל כרגע מה שאני רואה מג'ונס, אני לא יודע, אני מפחד להגיד את זה, אבל יש מצב שזה על עשור טבק. אתה יודע, הוא ישחט אותו 25 דקות 30, וזה יהיה סוג של עשור. תשמע, גם אל תשכח שעכשיו ללוברן הוא מול מכבי, שמכבי מול, כאילו למכבי אין צבע, כן? זה רק ריברו. זה הזדמנות. אז כן. יאללה. עמי, תראה את אבל אעשה רגע את השיתוף לקבוצה שלי, אתם רואים? כן. טוב, אני הלכתי פה על לוברן כמוכם, סורקין כמוכם. חושב שזיזיץ' בפתיחת עונה זה די בחירה מושכלת. טי.ג'יי שורטס, ממה שראיתי, זה בחירה מאסט. קלניץ', זה השחקן שלי מהכוכב, שחקן סופר יעיל, אוסמני, גיבוי. כן, תצחקו, אוסמני גיבוי. בריינט כמובן בחירה. מטאו, אני חושב שזה בחירה יותר נכונה מאשר התאמן, לפחות בתחילת העונה עם כל ההפסדים האלו. לא אהבתי לראות הסגנון משחק שלהם. ריאל מדריד אחלה. קמפצו זה הקפטן שלי כרגע, אבל זה יכול להשתנות כרגע. ההתלבטות זה... לוברן אני די נעול עליהם, כי יש להם משחק קל. אני די מתלבט בין קמפצו, לשדרג פה את העמדות. תעשה לי טובה, תשיג מיליון, תעיף את זיזיץ', תיקח את ג'ונס. לא יודע. יש לי מיליון, יש לי 0.9. יופי, נו, אתה גם יכול להעיף את אוסמני. תביא את ג'ונס, מישהו... אתה יכול אפילו להביא את רייט, יאללה, תעיף את אוסמני, תביא את רייט. זיזיץ'. למה? אבל אתה מתנגד פה, אתה לא שם לב מול מי המצ'אפים פה. אולימפיאקוס, יש להם משחק סופר קשה. בסדר, אבל זיזיץ', נו, הסיכוי שנראה... מה, מול הנדולו? תראה איזה משחקים קלים יש לו. הנדולו, וילרבן, ג'לגיריס. פה אני מעיף אותו. אני מקווה שלא תקבל -4 ותעיף אותו רק מהצבים. לא יודע, מה שראיתי מזיזיץ' הוא אחלה שם. אחלה. עמית, המלצה קטנה. אגב, אמרת על התאמן, כן? אני מקבל את כל מה שאתה אומר על הסגנון משחק ועל ההפסדים, רק אל תשכח מול מי הם מחזור ראשון. ביירן, אלבה זה לא כזה רחוק. אלבה, מה זה לא? זה 25 פנטזי, כאילו מובטח. אני אומר, לא מובטח, אבל... מובטח, תפסיק לבלבל את המוח, קיבלו 17 הפרש מהפועל קריית אתא, נו, מה אתה בלבל את המוח? לא מובטח, מה אתה זה? כאילו, מה זה הקבוצה הזאת? הפועל עפולה יותר טובים מהם, שיש להם עוד הזדקה באמצע המשחק. לא מובטח. יאללה, עמית, תשים אותו. טוב, לא יודע, נראה. טוב, זה הכיוון כרגע, נראה. נחשוב, קליניץ' שעדיין אני לא סגור עליו, אבל מאמין בו. דניאל, השפתיים שלך יפהפיות כשאתה מדבר, רק תוריד מהשתי. אני אומר, תיסגר להעיף את קליניץ', ואם אתה רוצה אתה כבר חוסך, אז יאללה, יש את 8.5, את המאמן של ברצלונה. ג'לגיריס בבית הם לא פריירים, במיוחד במשחק פתיחה. פרסה, אתה יודע, יכולים לנצח בשיניים וגם להפסיד. לא קבוצה כזאת טובה. למרות שיש להם את פנתר. טוב, נראה לי שסיימנו להיום, ויאללה. נעלה פרק שבוע הבא עם הקבוצות וההמלצות הסופיות. ביי ביי. שבוע הבא, אם אתם רוצים, תיבת הפניות פתוחה, אתם מוזמנים להתייעץ בכל שאלה, ויאללה, בואו ניתן בראש.